לכל חיה יש בית. כתבה ריקי זקן. איכן גרות החיות? לאיכן בסוף היום הן חוזרות? איכן בלילה נרדמות החיות? הכלב אחרי כל עצם רץ, משחק לו ברינה וחוזר לנוח במלונה. הסוס צועל בין הרמות קש, מטייל דוהר בשדה הרחב ואל האורווה שב. הפרה בשדה מהלכת, עשב ירוק מלחכת, באח וחולפת ושבה אל הרפת. היונה מעופפת ממרפסת אל מרפסת, עפה סתם כך וחוזרת אל השובך. החזיר בבוץ אוהב לרבוץ, קופץ נוחר נובר ולדיר הוא חוזר. הדבורה עפה מפרח אל פרח, צוף פרחים מוגרת וחוזרת לכברת. עצב ביתו על הגב, בשריון עצב נכנס לישון. בקונחייה ביתו של חילזון. ולעכבר יש חור שחור, אליו תמיד נעים לו לחזור. כל חיה נפלאה גרה בבית משלה, לכל חיה יש בית בו היא מחביאה את השקט שלה. הכלב גר במלונה, הסוס באורווה, הפרה גרה ברפת, היונה בשובך, החזיר גר בדיר, דבורה חוזרת לכברת, עצב בשריון נכנס לישון, בקונחייה נרדם החילזון. לעכבר יש חור שחור, כל חיה בסוף כל יום לביתה חוזרת בשלום.